שלום, אני מאיה. אני מצטערת שאני כל הזמן משדרת את השיער שלא מפריע לי. אז אני מאיה אלתר, אני בת 9.5 ואני אעלה סרטונים לבנות של כל מיני איפור ומדריכי לק, ותחפשו אותי בפייסבוק מאיה אלתר בעברית, בלי א', אוקיי? כאילו, אני יודעת שזה נשמע מוזר, כאילו מם יוד ה' רווח א' לא מט' ר', אוקיי? תחפשו אותי בפייסבוק, תציעו לי חברות, תציעו לי חברות, ואני אעלה לפייסבוק כל מיני מדריכי לקים כאלה ותמונות של לקים שאני עושה, ואני עושה כל מיני סרטוני איפור, לק, וכל מיני, לפעמים אני אעשה כאלה דברים, אתם יודעת, דברים. אז מקווה שתהנו בסרטונים שלי בנות, ביי. פעם, הנה? זה פעם, יש לי טבעת זה פעם כזה חדשה, ביי.